כאמור, הרצל, שהריץ את התרבות הנוכרית ורצה בכל מאודו להיות חלק ממנה, ביקש לפתור את הדילמה האישית שלו ואת רתיעתו משורשיו היהודיים על ידי התנצרות המונית. אכול שנאה עצמית הנובעת מעצם יהדותו, ראה בבעיה גם את הפתרון, לחדול להיות יהודי וכך לפתור את הבעיה אחת ולתמיד. אני רואה את עצמי כיהודי מודרני ממוצע, ואין אני נרתע ממעבר פורמלי לנצרות. אני מברך על כל יהודי שיש לו ילדים המחליט להתנצר. לי יש בן. הייתי מעדיף להתנצר היום ולא מחר, כדי שתקופת החברות שלו בנצרות תתחיל מוקדם ככל האפשר, וכדי לחסוך ממנו את הפגיעות ואת הקיפוח שנפלו בחלקי, ושעוד יפלו בחלקי בגלל היותי יהודי.